לאט. דבר ראשון, לכבוד השיעור האחרון בסדרה כולנו אחים יוסף יהודה וכל השאר, אני רוצה קודם כל להגיד תודה לכל מי שמשתתפת. כמעט כל פעם ששאלתי שאלות וניסיתי לחשוב בעצמי מראש על התשובות, היו בשיעור גם תשובות שלא חשבתי עליהן, וכמובן היו גם שאלות והערות שעזרו לי להבין יותר טוב את סיפור יוסף ואחיו. אז תודה רבה לכן על השאלות, על התשובות, על כל ההשתתפות שלכם. החכמתי. יאללה, אז במסגרת המעקב אחרי יחסים, שמחה, בסדר. עכשיו במסגרת המעקב אחרי יוסף ואחיו והקרע ביניהם הגענו לשיעור האחרון, ובואו נראה סוף סוף את סיום הקרע. ראינו פעם שעברה שלמרות שהממונה על בית יוסף הציע לכל האחים לעלות לכנען ולהשאיר את בנימין בידו, כולם, כל אחד מהם, בחר להעמיס את חמורו ולשוב למצרים, למרות הסכנה בלחזור למקום שבו אפשר להאשים אותם בגניבה של הכסף או בשותפות עם הגביע. אז אני חוזרת, נשתף לפרק מ"ד ולנקודה שפחות יותר הנקודה שהגענו בה. שיתוף לא מכאן אלא מכאן. בסדר. שנייה. הנה. רואים? יופי, בסדר. אצלי נראה כאילו שרואים. כן, כן. אז אנחנו חוזרים לפסוק מ"ד. ויבוא יהודה ואחיו בית יוסף. עכשיו מכאן ואילך, פסוק י"ד, ויבוא יהודה ואחיו בית יוסף. מהשלב הזה ואילך יהודה הופך למנהיג, בסדר? והוא, כלומר יוסף עודנו שם, ויפלו לפניו ארצה. ואומר להם יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? הלא ידעתם כי נחש איש אשר כמוני? וכמו שאמרתי בשבוע שעבר, יוסף מאשים כאן את כולם, המעשה אשר עשיתם, הלא ידעתם. גם אם הם התכוונו סך הכל להגיע בתור מלווים של בנימין, יוסף מתייחס אליהם בתור נאשמים. ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני? מה נדבר? מה נצטדק? האלוהים מצא את עוון עבדיך. הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. אז תשימו לב שאומר האלוהים מצא את עוון עבדיך, יהודה מנסח את זה באופן שהמשנה למלך ישמע הודאה בגניבה, אבל האחים, וגם אנחנו הקוראים, וגם יוסף, כיוסף, לא כמשנה למלך, יודעים בדיוק לאיזה עוון יהודה מתכוון, עוון של כל עבדיך, עוון כלפי יוסף אחיהם. אז קודם יהודה הפך לדובר של האחים מול יעקב, החל מהרגע שהוא הציעו לו אולטימטום, אם ישך משלח את אחינו איתנו נרדה, אם אינך משלח לא נרד. עכשיו יהודה הופך להיות הדובר של האחים מול יוסף. ומה שיהודה עושה, הוא ממשיך בקו של יוסף, שכולם אשמים, מה המעשה אשר עשיתם, ואומר עוון עבדיך, כולנו אשמים, הוא לא מתווכח איתו בכלל, אומר אין מה להתווכח, כולנו אשמים, והוא כאילו חוזר על ההצעה שהאחים אמרו לממונה, שכולם יהיו עבדים, אבל כפי שהזכרתי בשיעור שעבר, אגב כך הוא מעלים מההצעה את מה שהחוק מחייב, שמי שאצלו ימצא הגביע יומת, כי זה חפץ פולחני וזה חפץ שנלקח מארמון. הננו עבדים לאדוני גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. אז יחסית לפטור שנתן להם הנציג של יוסף, אחרי שנמצא הגביע, יהודה מתנדב לאחריות קבוצתית. אבל יחסית להאשמה שיוסף אמר זה עתה, ויחסית לחוקי המזרח הקדום, יהודה מבקש הקלה, זאת אומרת חנינה לבנימין. ויאמר, חלילה לי מעשות זאת. האיש אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. אז יוסף כאן נסוג מהאשמת כולם, חוזר על דברי הנציג שלו, ושוב לכל האחים יש הזדמנות להינצל עם התירוץ שיוסף מספק לעלות אל אביהם, וזה כולל מה שהוא לא אומר בפירוש להביא אוכל למשפחות, ליעקב, לנשותיהם, לילדיהם, לטף שלא ימותו ברעב. הרי יעקב הסכים לשלוח אותם רק אחרי שהאוכל כבר הלך כמעט נגמר. ובשלב הזה מופיע נאום נפלא של יהודה, שעסקו בו המון פרשנים, חוקרים מכל הכיוונים. יש אפילו ספר ברטוריקה בעברית שקוראים לו נופת צופים, וכתב אותו איזה רב ורופא איטלקי, יהודה מסרליאון, ב-1475, לפני יותר מ-500 שנה, והספר הזה מלמד את הרטוריקה של אריסטו, אבל בעברית ועם דוגמאות מהתנ"ך. והדוגמה הראשונה שלו, נאום מושלם לפי הכללים של אריסטו, זה נאום יהודה.
כך שבאמת נאום יהודה מוערך כבר שנים על שנים, בתור רטוריקה, מעבר לעוצמה המוסרית שלו. אבל מכל הנאום אני רוצה עכשיו להתמקד רק בשאלת היחסים במשפחת יעקב. ויגש אליו יהודה. רגע, רואים את הכל ברור? בסדר. אוקיי. ויגש אליו יהודה ויאמר, בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ואל יחרפך בעבדיך, כי כמוך כפרעה. אדוני שאל את עבדיו לאמור, היש לכם אב או אח? ואני אומר לאדוני, יש לנו אב זקן וילד זקונים קטן, ואחיו מת, ויוותר הוא לבדו לאמו ואביו אהבו. ותאמר אל עבדיך, הורידו אליי ואשימה עיני אליו. ואני אומר לאדוני, לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו ומת. ותאמר אל עבדיך, אם לא ירד אחיכם הקטון איתכם, לא תוסיפו לראות פניי. ויהי כי עלינו לעבדך אבי, ונגד לו את דברי אדוני, ויאמר אבינו, שובו, שברו לנו מעט אוכל. ונאמר, לא נוכל לרדת, אם יש אחינו הקטון איתנו, וירדנו, כי לא נוכל לראות פני האיש ואחינו הקטון איננו איתנו. ויאמר עבדך אבי אלינו, אתם ידעתם כי שניים ילדה לאשתי, ויצא אחד מאיתי, ואומר, אך טרוף טורף, ולא ראיתי ודהנה. ולקחתם גם את זה מעם פניי, וקראו אסון, והורדתם את שיבתי ברעה שאולה. ועתה, תבואי לעבדך אבי, והנער איננו איתי, ונפשו קשורה בנפשו. ויכיר אותו כי אין הנער ומת, והורידו עבדיך את שיבת עבדך אבינו ביגון שאולה. כי עבדך ערב את הנער מעם אבי לאמור, אם לא אביאנו אליך, וחטאתי לאבי כל הימים. ועתה ישב נא עבדך תחת הנער עבד לאדוני, והנער יעל עם אחיו, איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי, ונראה ורע אשר ימצא את אבי. אז מה הנאום הזה חושף? על יחסו של יהודה לבנימין. נתחיל מזה. איך יהודה מציג אותו, מה היחס שלו אליו? הצעות. האח הקטן, הוא בכלל לא מתייחס אליו בתור איזה... בתור? כאילו אין כאן איזה דעה, מה בנימין חושב על זה, הוא הילד הקטן שצריך לדאוג לו, ואבא שלו נורא אוהב אותו, זאת אומרת, כאילו... אוקיי, אז הוא מתייחס אליו בתור ילד קטן. עכשיו אני מזכירה לכם, הוא בן יותר מ-30, יוסף בן 39, עכשיו אחרי שיוסף נולד היו עוד 6 שנים של עבודה, ואחר כך עוד שנתיים עד שרחל ילדה ומתה, אז אנחנו מדברים על מישהו שהוא בחור, אדם, גבר, בן יותר מ-30, ויש לו כבר 10 ילדים, ובכל זאת יהודה מציג אותו בתור אח קטן ילד, אוקיי? שצריך לדאוג לו, שאני אחראי עליו, כן? ילד קטן שאני אחראי עליו, נער, אוקיי. אז למה הוא מציג אותו בתור ילד קטן? הוא לא, אמרנו, הוא בן 30 ואבא ל10. טוב, ואת צריכה לפתוח את המיקרופון. לא שומעים אותך, את על מיוט. אוקיי. בכל זאת הוא הצעיר יותר, ומאחר וקרה מה שקרה עם יוסף, אז הם צריכים לעטוף אותו, כמו שאומרים, בצמר גפן, כדי לשמור עליו, והוא הקטן אצלם. אז את אומרת, ההסתכלות עליו בתור ילד בתור קטן, זאת באמת הראייה של יהודה. האח הקטן שנשאר, ואותו צריך לעטוף ולהגן. כי אוי ואבוי, אם הוא לא חוזר, אז זה הסוף שלהם. אז היחס של יהודה כלפיו, זה כלפי הקטן שזקוק להגנה. כן. אוקיי. עכשיו אני רוצה להגיד שלמרות שזה בפירוש אפשרי, א', זה שמציגים אותו בתור קטן, זה גם אומר, אולי לא בדיוק מבין מה הוא עשה, הוא בטח לא עושה באחריות במעשיו. בסך הכל ילד קטן, נער, אחינו הקטון, פעם אחרי פעם הם קוראים לו נער ואח וקטון. אבל אנחנו אולי הוא עוד לא נתנסה בכלל בכל מיני דברים שהם כבר התנסו, ומה קרה איתם, והיחסים ביניהם. אולי באמת הוא היה יותר מבודד מכולם. הם כבר עברו משהו בחיים, הם עשו כבר משהו עם יוסף, ואותו בודדו ושמרו עליו, אז אולי גם זה עניין, הוא לא מבין. זאת אומרת שאולי למרות שהוא בן 30, הוא בעצם קטן, מבחינת החוויות שהוא עבר. נכון, גם בחוויות שלו, כל מה שהוא עבר בחיים שלו, זה לא אנחנו. אוקיי, אז א', תודה, לא חשבתי על זה, ב', אני רוצה להגיד משהו, השאלה שלי הייתה איך יהודה מתייחס ליוסף לפי הנאום,
אבל זו שאלה לא כל כך מדויקת, כי אנחנו לא יודעים האם יהודה באמת מרגיש כלפי יוסף הילד הקטן שלא עבר הרבה בחיים, התמים שלא לקח חלק בכל המריבות, כמו שטובה אומרת, לא עבר את האשמה הנוראית של כמעט להרוג אח ולמכור אותו ולראות מה זה עושה לאבא, הילד הקטן. יכול להיות שמה שיהודה לא מרגיש כלפי בנימין לא רלוונטי, כי מה שיהודה מנסה לעשות כאן זה להשפיע על האיש המצרי שעומד בפניהם. אז יכול להיות שזה חושף את הרגשות האמיתיים שלו. ברור שאנחנו רואים כאן שהוא מוכן, יהודה לא מתחרה בבנימין על אהבת אביו, כי הוא מוכן להיות עבד במקומו. מעבר לזה, אולי הוא באמת מסתכל עליו בתור ילד קטן, ואולי לא. ואולי זה רק חלק מהתרגילים שלו בניסיון להשפיע על המצרי שמולו. מה זה כן חושף על יחסו של יהודה ליעקב? אז כלפי בנימין אנחנו לא יודעים מה האמת, מה הרטוריקה. אבל מה היחס של יהודה ליעקב לפי הנאום הזה? מאוד מכבד. מאוד דואג לו. מאוד ירא ממנו, מכבד אותו בעיקר. אני חושבת שגם הביטוי של יהודה ודרך האמירה שלו וקבלת אחריות, זו אחריות ומנהיגות. יהודה מתגלה כאן באמת כמנהיג, שמביא פן מנהיגותי בכל ההתייחסות, גם אל אביו וגם אל בנימין. אז את אומרת, יש לו כבוד כלפי יהודה, ולקיחת אחריות ומנהיגות. יש לו כבוד כלפי אביו. כלפי יעקב, סליחה, והוא מגלה מנהיגות גם ביחס שלו לבנימין וגם כלפי יעקב. כן, ככה אני רואה את אז רואים הרבה כבוד ומנהיגות ואחריות. מה עוד? ביחס של יהודה כלפי יעקב שמתגלה בדיבורים האלה? אני חושבת שזה לא רק אחריות, זה גם הפחד שמא יקרה לו משהו, הוא לא יכול לעמוד בזה יותר, יהודה, כי קרה כבר מה שקרה, ואם הוא ימות, הוא אמר לו שמה, ירד בשאולה, אז מה נעשה? אתה לא יכול לעשות לנו כזה דבר. כי הוא לא מסוגל לראות ברעה שיקרה לאבא שלו. כן. וזה מעיד על מה? על מה מעידה הדאגה הזאת? רגישות. לקרוא לזה. ציפי אומרת שזה אחריות, אז זה יכול להיות אחריות, זה יכול להיות אהבה, זה יכול להיות אשמה, כאילו הרבה דברים יכולים להגיד למה הוא לא מסוגל לעמוד בזה. יכול להיות מנהיגות רצינית פה. כן, בהחלט. כאילו הוא מנהיג את כל החבר'ה. סליחה? הוא הנהיג את כל החבורה הזו, לרדת ושכנע, מה הוא יכול לעשות? יעקב לוותר וכולי. יש כאן עוד משהו, שיש כאן סוג של הזדהות של יהודה עם יעקב. א', קל לו להזדהות איתו, כי מה הוא מציג? בן אחד כבר מת, ואולי גם הנותר ימות. זה מה שהוא עצמו חווה, אתם זוכרים אם ער ועונן מתו, והוא פחד על שלה. אבל גם הוא מסוגל למחוק את עצמו, תוך כדי הזדהות עם האבא שלו, כי הוא אומר, ויאמר עבדך אבינו אלינו, אתם לי אתם כי שניים ילדה לאשתי. עכשיו, יעקב לא אמר דבר כזה. הוא אמר, אחיו מת והוא לבדו נשאר. נשאר יכול להיות מרחל. שניים ילדה לאשתי, זאת אומרת, הייתה לי אישה אחת, רחל, ואני יהודה, וכל הנוכחים כאן חוץ מבנימין, הם לא ילדים של אשתו. אז מה הם? בנים של פילגש? זאת אומרת, הוא מוכן להציג את עצמו כסוג ג' ובלבד שהוא יצליח להשפיע על המצרי, לרחם על האדם הזקן הזה, יעקב, שהיו לו שני בנים מאשתו ואחד מת. וזה באמת ויתור גמור על הכבוד שלו ועל המעמד שלו ועל איך שהוא מחזיק את עצמו, הוא מוחק את עצמו בכלל. ועל אמא שלו, כאילו לא קיימת איתה. נכון, הוא אפילו לא חושב על כבודה של אמא שלו, הוא מוחק הכל, ובלבד שהוא יוכל לדאוג לאבא שלו, והוא מוכן להיות עבד, למרות שהוא יודע במקום בנימין, למרות שהוא יודע אבא שלו יעדיף לאבד אותו מאשר לאבד את בנימין, ובכל זאת הוא מוכן להשתאבד. זאת אומרת, ברגע הכי כואב לבן אדם, אבא שלי מעדיף לאבד אותי מאשר את אחי הקטן, הוא בכל זאת מוכן להשתאבד במקומו, שזה אהבה, כבוד, אחריות, מסירות, אשמה, דאגה, הכל ביחד. אני חושבת שבלי אהבה זה לא היה הולך. יכול להיות שאשמה מספיקה לזה, יכול להיות שכבוד מספיק לזה, נדמה לי שיש כאן גם אהבה, אם אתה עד כדי כך מוכן
למסור להקריב את את עצמו. בשבילו. אז אם אנחנו רואים עד כאן, מבחינת הסיבה הראשונה, השנאה של האחים ליוסף, זה שיעקב הכל, ההתנהגות של האחים גם בכך שהם חזרו למצרים, למרות שיכלו ללכת בשלום מבתיהם, ועוד יותר דברי יהודה, מראים שהאחים מוכנים לגמרי לקבל את העדפה של אביהם, והם אוהבים, סלש מכבדים, סלש דואגים ליעקב עד כדי כך, שמוכנים להסתכן ובלבד שבנימין לא ימות או יופקר, ויהודה אפילו מוכן כערב לקחת את החוב של בנימין על הגניבה שהלבישו עליו, הוא מסכים אפילו שלא כולנו נהיה בצרה, אלא אני אהיה בצרה ובנימין וכל האחרים ישתחררו. אז זה מה שיהודה והאחים מראים, הם לגמרי מסוגלים לקבל את זה שיעקב מעדיף בן אחד על פניהם, בן של רחל על פניהם, מוכנים לקבל את זה עד כדי באמת מסירות נפש, כי להיות עבד זה באמת לא סגולה לחיים ארוכים. אז זה מצד האחים. עכשיו, מה נודע ליוסף מהנאום של יהודה? אנחנו יודעים שזה הנאום ששבר אותו וגרם לו להתגלות. אז איזה מידע נוסף ליוסף שקודם לא היה לו? מה הם אמרו לאבא? אחרי טרוף טרף. הוא לא ידע מה הם שידרו לאבא אחרי שהוא נעלם לו. אוקיי, אז לא היה לו מושג מה הם עשו עם האבא. נכון. אבא שלו שלח אותו, הם 17 חוזרים שנים הביתה, האלה היו מה הם נעלם? מכרו לו? סליחה? כל ה-17 שנים האלה, או יותר, 22. היה כן. נעלם ממנו, 22, נעלם ממנו. אוקיי, אז הוא קודם לא כל יודע יש מה לו קרה מידע שם בכלל. איך יעקב קיבל את זה. עכשיו זה, יש, כשרק התחיל כתב העת מגדים, אז רבי יואל בן נון כתב מאמר שהוא שאל למה יוסף, גם כשהוא נהיה למלך, משנה למלך, לא הודיע לא, לאבא לא. שלו שתשמע, אני חי, אני בריא, אני בסדר, אני וכולי. ואז רבי יואל שיער שיוסף הניח שהאחים אמרו ליעקב, או יוסף או אנחנו, ויעקב בחר לוותר עליו. ולכן יעקב לא חיפש אחריו. כאילו, יוסף כל הזמן שאל את עצמו, למה אבא לא מחפש אותי? מה קרה? למה הוא לא דואג לאן נעלמתי? והתשובה שלו הייתה, כנראה שהאחים אמרו ליעקב, תבחר. אברהם נאלץ לבחור, יצחק נאלץ לבחור, תבחר גם אתה. אז עכשיו, כפי שטובה אמרה, פתאום יוסף מגלה א' שיעקב חשב שהוא מת, טרוף טורף, וגם משהו נורא נורא יפה, יעקב אומר לפי יהודה, טרוף טורף ולא ראיתי ודהנה. אם הוא נטרף, מה יש לראות? כאילו, אוקיי, אפשר להגיד גבייה, כן? זה יכול להיות, אבל זה נשמע שיעקב יודע שהוא נטרף, ועדיין באיזשהו מקום לא השלים עם זה, ועדיין המשיך לקוות לראותו. אז זה דבר אחד שנודע ליוסף מהנאום של יהודה, מה יעקב בסיפור הזה? אוקיי, מה עוד? מה עוד יתברר ליהודה מהנאום הזה? קבלת אחריות. קבלת אחריות, ויחד שבעצם הוא חיפש אותו. למעשה זו הייתה דרך המבחן שבה הוא העמיד לאחים את האפשרות ואת היכולת לראות, לגלות מי הם מה הם. האם הם השתנו, האם הם אחרים, או הם אותם אחים שמכרו אותו והתנכלו לו. אז כיוון שהיה קריטי ליוסף לגלות מה עם האחים שלו, הם נשארו אותם קנאים אכזרים וכולי, והוא עשה מבחן, והוא גילה שהאחים נרפאו לחלוטין מהקנאה בבנה של רחל, כאילו חזרו בתשובה לחלוטין, היה להם הזדמנות לחזור על אותו חטא, ועשו את ההפך. אפילו יותר בקלות, הם לא היו צריכים למכור או לזרוק לבור או משהו, הם פשוט יכולו להגיד, אוקיי, מה אנחנו יכולים לעשות? תפסו אותו עם הגביע בשלום. אז יוסף גילה שהאחים לגמרי השתנו, הם ממש לא מה שהוא זוכר מגיל 17, הם טיפוסים אחרים לחלוטין. מה עוד הוא מגלה? יש לי איזושהי שאלה, זה יהודה שמדבר, זאת אומרת, הוא נציג האחים, אבל זה לא שכל האחים, זאת אומרת, אנחנו משליכים את זה כאילו כל האחים מדברים, בעצם זה רק יהודה מדבר. את צודקת שרק יהודה מסכים במפורש להיות לעבד במקומו, שבנימין יעלה ויהודה יהיה עבד, אבל מזכירה לך שכל האחים, למרות שהנציג של יוסף אמר להם, קדימה, אתם יכולים ללכת, נכון? ועכשיו יוסף עוד פעם אמר לכולכם יכולים ללכת, נכון? והם נשארו שם, אבל עוד לפני כן, שיהודה ענה בשם כולם, האלוהים מצא את עוון עבדיך, הננו עבדים לך גם אנחנו. אז אם האחים לא היו מוכנים, או שהם לא היו חוזרים, או אחרי שהם חזרו, אז הם אומרים, רגע, מה פתאום אנחנו, נכון? אנחנו המלווים של החשוד, מה פתאום שהננו עבדים,
כשיהודה היה אומר את המשפט הזה, כל האחים שלו היו נועצים ומבטים בזרי אימה ומנסים להשתיק אותו. הוא לא מייצג אותנו, משהו כזה. אז באופן האקטיבי של ההליכה ובזה שהם לא התנגדו ליהודה. זה שני השלבים שבהם הם יראו שהם מוכנים להיות לעבדים בשביל להגן על חייו של בנימין, בשביל לא להשאיר אותו לבד. אז זה לא כל כך חזק כמו יהודה שאומר שהוא ילך לחופשי ואני אהיה עבד, אבל זה לגמרי הפוך מלמכור אותו לעבד, להיות מוכנים להיות עבדים איתו כדי להציל אותו. אוקיי? אז הם לא בדרגה של יהודה, אבל הם גם לא חטאו כמו יהודה. הוא זה שיזם את המחירה באיזשהו מקום. אוקיי? בעיניי, תמר, בעיניי תמוה שהוא שאל אותה, מה יש לכם אב או אח? יעני, מאיפה הוא יודע? למה הוא שואל דווקא על אב או אח? אוקיי, אז התשובה תסגיר המאוד משהו, פשוטה, זה יכול להסגיר משהו פה. מה? אולי הוא יודע, אולי הוא מבין מה קורה איתם, ולכן הוא כל כך מתרפס לפניו. למה הוא שאל דווקא אב או אח? אוקיי, אז ככה. במציאות אנחנו יודעים מפרק מ"ב, שנייה בוא נעבור לפרק מ"ב, פרק מ"ב, אוקיי, שיוסף ראה את אחיו, הוא לא שאל אותם מה יש להם אח או אב, אלא כשהם התחילו להגיד לו אנחנו לא מרגלים, כולנו בני איש אחד אנחנו, כנים אנחנו, ואז הוא התעקש שאתם מרגלים, אז הוא אמר לא, 12 עבדיך אחים אנחנו, בני איש אחד, אחד את אבינו יום ואחד איננו, נכון? זאת אומרת שיוסף בעצם לא שאל אותם את השאלה הזאת. זה היה חלק מהמידע שהם נדבו כדי להגיד אנחנו לא קבוצת מרגלים, אנחנו משפחה, נכון? אבל יהודה מציג את כל הסיפור אחרת, כי הוא רוצה בעצם להפיל את האשמה על יוסף. אתה כל הזמן התעקשת, אתה התעניינת באבא שלנו ובאחינו הקטון, אמרנו לך שהם לא יכולים להיפרד ואתה התעקשת, נכון? אז יהודה מפיל כאן את האשמה על יוסף, על המשנה למלך, למרות שזו אשמה לא נכונה, במסגרת כל הסיפור שהוא מנסה להטיל עליו אשמה, מה אתה עשית לזקן חף מפשע, ולעבוד על ליבו, תרחם על הזקן או על הנער או על שניהם, ותשחרר אותם, כי אחרת הזקן או הנער או שניהם ימותו, אוקיי? אז באמת יוסף לא שאל את השאלה הזאת, רק יהודה מספר את זה בגרסה שלו, בסדר? אז אני חוזרת לשאול איזה עוד מידע יוסף מקבל מהנאום של יהודה. איזה עוד מידע? על היחס של יעקב לבנימין, שיעקב החליף את בנימין ביוסף? נכון, שזה דבר שלא היה לו מושג. הוא ידע שהוא הבן הכי אהוב, בנימין היה נראה שאבא שלו לא מתייחס אליו במיוחד, לא ידענו שום דבר עליו, פתאום הוא תופס שבנימין תפס את מקומו בלב יעקב, ולפני כן הוא לא ידע, הוא ידע שאחד הקטן מבין, הוא בסדר, צריך להשאיר מישהו בבית שידאג לאבא הזקן, אז ישאירו את בנימין. עכשיו פתאום מתברר לו שבנימין תפס את מקומו בלב של יעקב, נכון? ועוד משהו שהוא מגלה, זה שהוא מגלה שחוץ מזה שהוא העביר את אחיו, זובו, הפחיד אותם, איים עליהם במוות, אמר שהם מרגלים, זרק אותם לבית סוהר, סיבך אותם עם הכסף, עשה את כל המרדף עם הגביע, חוץ מכל הדברים האלה שהוא עשה לאחיו, מבחינתו בצדק, כאילו הם מכרו אותו, בסדר? אז להחזיר להם כגמולם זה נשמע לגיטימי, אבל תוך כדי זה הוא שומע שהוא פגע ביעקב, שיעקב לא רצה להיפרד מבנימין, ושיוסף בעצם כפה על יעקב, עם כל כאב הלב הכרוך בכך להיפרד מבנימין, למרות הפחד של יעקב, הוא קראו אסון, נכון, מה הנוסח שהוא בדיוק יעקב אומר בפי יהודה, אחי אמר לנו, ולקחתם גם את זה עם פניי וקראו אסון, זאת אומרת שיעקב מרגע שהוא שלח את האחים עם בנימין, הוא כל הזמן נמצא בחרדה שיהיה אסון, ואת זה יוסף לא היה לו מושג. הוא גם, כמו שציפי אמרה, לא ידע בכלל שבנימין תפס את מקומו בלב אביו, וגם לא ידע שהאבא שלו, מאז שאמרו לו טרוף טורף, שהביאו לו את הכותונת, נמצא כל הזמן בחרדה. הבן האהוב מת, עכשיו יש עוד בן, הוא עוד פעם מת. אז יוסף גם לא ידע מה הוא עשה לאבא שלו בכל הזמן הזה. ויכול להיות שהדברים של יהודה גרמו ליוסף להסתכל על הסיפור מזווית אחרת. זה לא אח מול אחים, יוסף מול אחיו, אלא מסתכל על הסיפור הזה בתור יש אב, וזה אב שקול, לפחות מבחינתו,
שעלול לאבד עוד בן אהוב. אתם זוכרים שגם בסיפור של פוטיפר, ראינו שיוסף היה צריך להסתכל על ההלשנה מנקודת מבט שונה, שזה שמלשינים עליו, וגם יהודה פתאום מסתכל על יחסי יעקב ונשיו ובניו, מנקודת מבט שונה ממה שהיה לו קודם, לא של אח בין אחים שאבא אוהב אח אחר, אלא של אבא שיש לו בנים, אישה שהוא בחר, אישה שכפו עליו, ויחס שלו אמביוולנטי, והוא מפחד שימיתו. אז יכול להיות שהוא גם גרם ליוסף פתאום להסתכל על כל המערכת יחסים שהייתה עד עכשיו, מנקודת מבט אחרת, של האב, הזקן והבן מפחד עליו. אז או בגלל שיוסף גילה את המהפך שחל ביחס של האחים לבן המועדף, המבחן שהוא עשה לאחיו, או בגלל שהוא הבין מה הוא גרם לאבא שלו, גם בזה שהוא לא הודיע לו שהוא חי במצרים, וגם בזה שהוא לקח ממנו את בנימין, יוסף התוודע אל אחיו וניסה לקרב אותם, ואנחנו עוברות לפרק מ"ה. בסדר? ולא יכול יוסף להתאפק. כל הסיפורים האלה, תמר, היו ידועים. את חושבת שהם היו ידועים? יש לנו איזה שהם אמירות, או מישהו שאומר לנו אם הם היו ידועים במשפחה, אם יעקב סיפר אותם, איך הם ידעו שרחל הייתה אישה אהובה, שנכפתה עליו לאה? אני לא חושבת שהיה אפשר להחמיץ את זה שרחל הייתה אישה אהובה. אני מזכירה לך שלאה הייתה צריכה לקנות לילה בדודאים. בטח, בדודאים, עם ראובן, בוודאי. אני לא חושבת שאפשר לפספס דבר כזה. את מי הוא אוהב, את מי לא. הם ידעו בשביל, כאילו, הסיפור בשביל מי הוא עבד, ושרימו אותו וכו'. אני לא חושבת שהיה אפשר לפספס את הדבר הזה. איך אפשר היה לדעת? אם מישהו לא סיפר אותו, איך הם ידעו? זאת אומרת שהוא עבד כפול וכל הדברים האלה. מישהו היה צריך לספר את זה. נכון שרחל הייתה אישה אהובה, זה היה ברור, אבל זה דברים שקורים הרבה, אבל כל הסיפור... את חושבת ששמרו בסוד את כל הסיפור הזה? בוא נגיד ככה, אנחנו שומעים את המעט קחתך את אישי שאומרת לאה, בסדר? לקחת את האיש שלי, ואנחנו שומעים את יעקב כשהוא מדבר ללבן והאחים מקשיבים, הרי משם יהודה גם לקח את אנוכי אהובנו מידי תבקשנו, מה שיעקב אמר, ואז הוא אומר אביכם היטל בי ושינה החליף את משכורתי כל הזמן. לא נראה לי שיעקב סתם את הפה ולא סיפר. יש 7 שנים שהוא עובד סתם, ובשנים האלה נולדים הילדים, אז קשה לי להאמין שאיכשהו הצליחו להסתיר את זה מהם, אבל אני לא יודעת. אין לי הוכחה ממשית מהכיוון הזה. תודה. לא, אין דברים, אין כתובים, אין מישהו שמפרש, שאומר, שמספר. שאומר שמה, שנייה, רק רגע, אני לא אספיק לגמור ב10 דקות, אז פשוט אוקיי, בסדר. רגע, אז פשוט ניכנס מחדש לזום אם אני לא, נראה לי שאני לא אעמוד בזה. על השאלה מה האחים ידעו ומה לא, אפשר לראות לפי סוג של ציטוטים שהאחים מצטטים את יעקב, הוכחה חותכת לחלוטין, אני לא מכירה. אבל זה שאני מכירה זה לא מכירה. אני חושבת מהשמות שלהם, לפחות הראשונים, ראובן ושמע לי אלוקים, אני לא יודעת, לאה בטח... נכון. או אפילו זבולון, הפייס ולני אישי. או נפתולי אלוהים, נפתלתי מחותי גם יכולתי. ילווה אליי אישי, כל מיני הדברים האלה, אני חושבת שהם כן... לא, יש שתי דברים. האם הם ידעו שיש מתחים בין האחיות? ודאי. האם ידעו שיש ביניהם מריבה על יעקב? ודאי. האם הם ידעו על הרמאות? זה אני לא יודעת, אני מניחה שכן. למה שאדם ייקח אישה שהוא לא רוצה, ורואים שהוא לא רצה אותה, אז ורואים לפי השמות, אז קשה לי להאמין שכולם... הוא חצה את המחנות, הם כבר לא היו תינוקות. נכון. אוקיי, אז עכשיו הגענו לשלב שיוסף מתוודע אל אחיו, ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא, הוציאו כל איש מעליי, ולא עמד איש איתו, בהתוודע יוסף אל אחיו. אז קודם כל יוסף דואג לפרטיות, לא לחשוף את הכביסה המלוכלכת של המשפחה לעיני כל, ועדיין אנחנו לא יודעים מה המניע שלו, האם הוא לא רוצה שהמידע ילכלך עליו, הוא אדם שהאחים שלו מכרו אותו, או שהוא דואג לרגשות של האחים, ויתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים וישמע בית פרעה, אנחנו רואים שיוסף כל הזמן בוכה מהתרגשות, אבל הפעם הוא לא מסתיר את הבכי, ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, וכאן אולי נחשפת הסיבה להתוודעות יוסף לאחיו, הדאגה לאבא, כי זו השאלה הראשונה שהוא פולט,
ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. אז אם יוסף מתוודע אל אחיו ושואל בשלום יעקב, סימן שהוא לא מתכוון יותר לפגוע בהם עכשיו, אלא להתקרב אליהם. אבל חשיפת זהותו של יוסף לפניהם היא רק צעד ראשון בהתקרבות. בהנחה שיוסף מעוניין לאחות את הקרע בינו לבין אחיו. א', אם יוסף עדיין לא השלים את תהליך הסליחה לאחיו, הוא צריך להשלים אותו, ואנחנו לא יודעים אם הוא סלח להם לחלוטין או לא, למרות שהם עמדו במבחן. ודבר שני, שאולי יותר מסובך, הוא צריך לשכנע את האחים שלו שהוא סלח להם ושהוא לא מתכוון להתנקם בהם. עכשיו, למה לשכנע את האחים שהוא סלח להם זאת משימה קשה? כי בלי זה לא יעבור הקרע, אם הם כל הזמן יחשבו שהוא לא סלח. אז למה זאת משימה קשה לשכנע אותם שהוא באמת סלח? כי הם עשו באמת משהו נוראי, אז למה שיסלח כל כך בקלות? אוקיי, לא סביר לסלוח לזוועה כזאת של כמעט להשאיר אותו בבור למות ולמכור אותו לעבד. אז פשוט, אדם נורמלי לא היה סולח על דבר כזה. נימוק ראשון. למה עוד קשה להאמין שהוא סלח להם? אולי משהו שקשור לחלומות שלו? החלומות שלו, אני לא רואה שם מקום של סליחה או לא סליחה, אני רק רואה שהשתחוות, הם השתחוו לו פעם אחרי פעם. כן. אבל הם לא חשבו שהוא סלח להם, כי גם כשיעקב נפטר בסוף ספר... רגע, את צודקת לחלוטין, ואנחנו נגיע לזה אחר כך. ציפי, את לגמרי צודקת, אבל זה בעוד 17 שנה. נגיע לזה, בשביל זה אני צריכה עוד זמן בשיעור הזה ולהיכנס שוב מחדש. אז דבר אחד, לא משנה שהוא סלח להם, הם עשו להם משהו נורא, הם עשו לו משהו נורא, ברור. דבר שני, עד עכשיו הוא די התעלל בהם, הוא התנכר עליהם, שם אותם בבית סוהר, השלים אותם בריגול, גרם להם לחשוש לחיים ולחירותם, אז למה שיחשבו שפתאום כל הכוונות שלו טובות? עכשיו לכל היותר הם יכולים להאמין שאכפת לו מבנימין ומיעקב. וחוץ מזה הם זוכרים אותו בתור מי שהוציא להם את העיניים מכתונת הפסים, שבא אליהם בדותן, עם מי שסיפר על החלום של השמש והירח ו11 כוכבים משתחווים לי, אפילו שהוא ידע שזה יכאיב להם לפי התגובה שלהם על חלום האלומות. אז בשלב הזה אין לכם שום סימן שידעו שיוסף השתנה. יוסף ראה שהם השתנו, הם לא ראו על יוסף בשום מקום שהוא השתנה. ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי. אז עד עכשיו רק יהודה היה קרוב אליו, הוא ניגש אליו, ודיברנו בעבר שקרבה פיזית קשורה בקרבה נפשית. אתה רוצה להיות קרוב פיזית למי שאתה חש קרבה נפשית, או רוצה ליצור בו קרבה נפשית, והוא גם אומר להם לשון בקשה, גשו נא, ויגשו, או כי הם חשבו שזה פקודה המשנה למלך, או שהם רצו להתקרב אליו, או שהם הניחו שהוא רוצה להגיד להם משהו בשקט. ויאמר, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. אז תשימו לב, יש כאן פן חיובי, אחיכם, ופן שלילי, אשר מכרתם אותי. ועתה אל תעצבו, ואל יחר בעיניכם כי מכרתם אותי, הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. כי זה 2 הרעב בקרב הארץ, ועוד 5 שנים אשר אין חריש ותציעו. וישלחני אלוהים לפניכם, אסור לכם שארית בארץ, ולהחיות לכם לפניתה גדולה. ואתה לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוהים, וישימני לאב לפרעה ולאדון לכל ביתו ומושל בכל ארץ מצרים. אז קודם כל האחים רואים שיוסף מפגין רגישות לתחושות של האחים, הוא מרגיע אותם. אל תעצבו, אל יחר ביניכם וכולי. עכשיו מה מאפשר ליוסף לסלוח לאחים על מכירתו לפי מה שהוא מראה כאן? איך הוא משכנע בכך את האחים בזה שהוא סלח להם, או איך הוא מנסה לשלוח להם? זה יד השם, זה לא כן. אז הוא מראה שזה אלוקים. אלוקים עשה את זה. לא אתם עשיתם, זו הייתה כתבה מלמעלה. בשליחות שלי. אז זה לא אתם בכלל, זה לא שאתם עשיתם לי משהו רע, זה לא אתם, זה אלוקים. עכשיו גם הם אמרו אלוהים מצא את עוון עבדיך וכולי, אז אם זה לא אתם, זה אלוהים, אז אין לכם שום אחריות. אתם סך הכל שליחים שלו, וממילא יותר קל לו לסלוח להם, ולהם יותר קל לסלוח לעצמם. אם הם יראו את עצמם בתור שלוחי השם, ואנחנו גם רואים שיוסף כבר לא מסתכל על המלכות בתור כולם משתחווים לי, אלא יש לי תפקיד שתהיה שארית למשפחת יעקב, שתהיה פליטה גדולה. אז בשלב הראשון דיבור ברגישות, מנסה להרגיע אותם, אומר להם זה לא אתם זה אלוהים,
בשלב השני מהרו ועלו אל אביו, אמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמני אלוהים לאדון לכל מצרים, רדה אליי אל תעמוד, וישבת בארץ גושן והיית קרוב אליי, אתה ובניך ובני בניך וצונך ובקרך וכל אשר לך, וחלקתי אותך שם כי עוד 5 שנים רעב, פן תברש אתה וביתך וכל אשר לך. אז בעצם יוסף עושה ישר תוכנית מעשית, כמו שהוא עשה כשהוא פתר את חלום פרעה, וגם המעבר לצדדים מעשיים יכול לעזור להתפייס. יש תוכנית משותפת שלי ושלכם, אתם תעלו, אתם תגידו לו כך וכך ונארגן, כולנו הופכים להיות שותפים לתוכנית, וגם השותפות הזאת, כמו שראינו במלחמה, היא מאחדת. אנחנו ביחד באותה תוכנית, משתפים פעולה, עושים ביחד דבר שכולנו רוצים, שיעקב וכל המשפחה ישרדו. והנה עיניכם רואות ועיני אחי בנימין כפי המדבר אליכם, וכאן יוסף מצביע על עוד גורם מאחד, היחס לבנימין, כי יוסף חש קרבה אליו, כי זה אח שלו מאמו, שלא שותף במחירה, האחים הראו כמה מסורים לו, והגדתם לאבי את כל כבודי במצרים, משהו מאהבת הכבוד עוד נשאר בו, ואת כל אשר הייתם, ומיהרתם והורדתם את אבי הנה. ויפול על צווארי בנימין אחיו וייב, ובנימין בכה את צוואריו. אז יש לנו ביטוי של קרבה לאח, עוד רגע הזום ייגמר וצריך להיכנס מחדש. ביטוי קרבה לאח שממילא יוסף חש קרוב אליו, ובנימין כאן הוא קצת בשוק, בנימין בוכה כי פתאום מגלה שהאחים שגילו לו כזאת מסירות הם בעצם מכרו את האח שלו, שזה דבר שהוא כנראה אף פעם לא ידע, והוא עבר כל מיני טראומות מלחשוב שהולכים להרוג אותו, לחשוב שהוא הולך להיות לעבד, להתברר שהמצב הוא בדיוק הפוך. אז יוסף בוכה, בנימין בוכה, וינשק לכל אחיו ויבכה להם, עוד יותר קרבה פיזית, ביטויי חיבה והתרגשות, ורק אחר כך ואחרי כן דיברו אחיו איתו. הם לא פחדו לדבר כמו קודם, והם רצו לדבר להבדיל מי, ולא יכלו דברו שלום, שהיה בזמן שיוסף היה שוויצר, מוציא דיבתם רעה, הבן המפונק של אבא. אז שלב אחד של התפייסות עברנו, ואנחנו ניכנס שוב לזום ונראה את השלב הבא. אז אני יוצאת ונכנסת מחדש.